פרשת משפטים היא פרשה שבה באה לידי ביטוי בצורה מאוד ברורה אחת השאלות היסודיות בלימוד תורה בכלל, והיא שאלת היחס בין הפשט ובין הדרש. בעיקר השאלה היא בפרשת משפטים, כי כאן מדובר בשאלות הלכתיות. כשמדובר במדרשי אגדה, אז מקובל לומר שהפשט בא לתת לנו את העובדות כפי שהן, או את המסר הראשוני, והמדרש האגדה לא חייב להיות אמת היסטורית, הוא בא לבטא איזשהו רעיון, איזשהו עומק נוסף שיש בעניין, ולכן סתירה בין פשט ודרש במדרשי האגדה היא לא כל כך מטרידה. אבל כשמגיעים למדרשי הלכה, שהתורה כותבת הלכה מסוימת, דין מסוים, והתורה כותבת X, ובאים חז"ל ואומרים Y, כאן מיד עולה השאלה, מה משמעות הדברים? מהי הסמכות של חז"ל וכדומה? ואם התורה רצתה לומר Y, אז למה היא אמרה X? ופרשת משפטים שבה יש דינים שבין אדם לחברו רבים, אנחנו בדינים רבים אנחנו רואים את הפער הזה, ואולי המקרה היותר מובהק הוא הדין של עין תחת עין. התורה כותבת בצורה מאוד מאוד ברורה כמה וכמה פעמים, גם בפרשתנו, גם בספר ויקרא, שהדין של מי שמטיל עונש במישהו אחר זה עין תחת עין. כפשוטו, אם אסון יהיה ונתת נפש תחת נפש, עין תחת עין, שן תחת שן, יד תחת יד, רגל תחת רגל, קביעה תחת קביעה, פצע תחת פצע, חבורה תחת חבורה. לא יכול להיות ברור יותר מזה, ובויקרא אולי אפילו יותר ברור. איש כי יטען מום באדם, כאשר עשה, כן יעשה לו, שבר תחת שבר, עין תחת עין, שן תחת שן, כאשר ייתן מום באדם, כן יינתן לו. הוא מכה בהמה ישלמנה, הוא מכה אדם יומת. אז אם כן, איך אם כן יכולים לחז"ל לבוא ולומר, אחרי שזה נאמר בצורה כל כך מפורשת, עין תחת עין, לומר שזה תשלום ממון. אז יש באמת בחז"ל סוגיה ארוכה על זה במסכת בבא קמא, שמביאה ראיות מראיות שונות שעין תחת עין לא יכול להיות ממש, זה חייב להיות ממון. כי אי אפשר לבצע את זה בצורה מדויקת, כי אם אדם היכה עין חברו בצורה מאוד מסוימת, שהוא פגע בשליש מאור עיניו, האם ניתן לעשות את זה ככה גם להכות את המכה? ועוד ראיות מראיות שונות, חלקן ראיות לשוניות מלשון המקרא, חלקן תוכניות מהיישום של הדין, וכולם באות להוכיח ולחזק את העמדה שלמעשה עין תחת עין זה ממון. חלק מהפרשנים, ואולי אפילו הפרשנים החדשים, נופלים כאן לדעתי באיזשהו מין כשל, שמנסים לטעון בעקבות כל הראיות האלה של חז"ל, שעין תחת עין, הפשט של עין תחת עין זה ממון. אפילו נחמה ליבוביץ' ביוניה היא כותבת, חכמנו, פרשננו, מוכיחים בראיות רבות ושונות שפשט הכתובים עצמו אינו יכול להיות אחר מאשר ממון. והיא מביאה הרבה מאוד ראיות, גם חלק מדברי חז"ל, גם ראיות מודרניות, למשל של בנו יעקב, פרשן תחילת המאה ה-20 בגרמניה, שבעצם מביא ראיות שכל מקום שכתוב ונתת זה דבר הניתן מיד ליד, ולכן זה חייב להיות תשלום, כיוון שעין, אדם לא יכול לתת את העין שלו פיזית לאדם השני, או למשל ראיות שונות שכשכתוב זה תחת זה, אז הכוונה לתשלום ולא למשהו פיזי ממש, וראיות נוספות. הבעיה היא שאחרי כל הראיות הללו, לבוא ולטעון שבאמת זה פשט הכתובים, זה נשמע דבר מאוד מאוד בעייתי. הרי התורה, אם היא רוצה לדעת להגיד לשלם, התורה יודעת לומר לשלם. ולכן, מה שנראה יותר נכון בעיניי לומר, כפי שעולה מדברי הרמב״ם בפירוש במורה נבוכים, אפילו ברמיזה, אולי אפילו קצת במשנה תורה, פשט הכתובים באמת, עין תחת עין, זה ממש. זה נכון שהתורה רומזת לנו בהרבה מאוד רמיזות, עיין תורה שבעל פה, תורה שבעל פה באה ואומרת שזה ממון. זאת מסורת קדומה לפי הרמב״ם מימות משה רבנו, שלמעשה מבצעים את זה כממון. למרות שהפשט הוא ממש. אז נשאלת השאלה, אז למה, מה דרכה, למה התורה כותבת דבר אחד ומתכוונת שנעשה דבר אחר? אלא שכאן בא גם הרמב״ם וגם המהר"ל אומר את זה כל אחד בסגנונו שלו. התורה בכוונה, למרות שהיא יודעת שמבחינה הלכתית בפועל למעשה נחייב את האדם המון, בכוונה התורה כותבת עונש ממש. כדי לבוא ולומר לנו שהחומרה של פגיעה פיזית באדם אחר היא לא כמו של פגיעה ממונית. אם התורה הייתה אומרת בפירוש, מי שהוציא עין לשני, הדין הוא שמשלם כסף, הייתי חושב שזה כמו בנזק ממוני, שזה עומד באותה חומרה.
ולכן באה התורה ואומרת, מי שמוציא עין לשני, בעצם הדין העקרוני היה צריך להיות שיוציאו לו עין. עין תחת עין, שן תחת שן, פצע תחת פצע. זה בעצם הדין האידיאלי, זה בעצם הצדק שהיה צריך להיות. אלא שלמעשה, זה באים בתורה שבעל פה ואומרת, אנחנו למעשה מבצעים את זה בתשלום ממוני, בפיצוי ממוני. אבל ככה, בכך התורה משיגה מצד אחד את ההרתעה, את האמירה החינוכית, המסר החינוכי שאומר עין תחת עין ממש, ולמעשה תורה שבעל פה ואומרת שבפועל זה בעצם תשלום ממון. אולי לסיים את הדברים, בדברים שתמיד הרב עמיטל, מורי ורבי, זכרונו לברכה, היה מצטט מספר הזוהר, שתורה שבכתב ותורה שבעל פה זה כמו אבא ואמא. אבא לפעמים אומר לבן, לילד, אם תעשה כך וכך, אני אזרוק אותך מהבית. מה אמא ואומרת, אבא לא התכוון באמת לומר שהוא יזרוק אותך מהבית. הוא התכוון לומר שזה דבר מאוד מאוד חמור, ותקבל על זה עונש. תורה שבעל פה אומרת, מות יומת הרבה מאוד פעמים, ועין תחת עין. באה תורה שבעל פה ואומרת, זה לא בדיוק ככה, בשביל שיהיה מות יומת, צריך שיהיה דין והתראה. עין תחת עין זה לא ממש, זה ממון, אבל ככה אנחנו משיגים גם את האפקט החינוכי המוסרי של תורה שבכתב, וגם את האפקט המשפטי הממשי שמופיע בתורה שבעל פה של עין תחת עין ממון.